שלום לרב יהושע שפירא, ראש ישיבת רמת גן. שלום וברכה יוני, לך ולכל בית ישראל. אנחנו יוצאים אל הסוכות, יושבים בהם שבעה ימים. מה חשוב שנלמד מהמצווה הזו השנה, במיוחד לאור האתגרים השונים שאנחנו עומדים בפניהם? הסוכה הצילה דמאמנותה. כלומר, אנחנו נכנסים תחת כנפי השכינה. אנחנו יוצאים מהבתים שלנו, אנחנו יוצאים מהשליטה של מעשה ידי אדם, וחוזרים לחסות בצל כנפיו יתברך שמו. ונדמה שהשנים האלה, השנה וחצי האחרונות של הקורונה, לימדו אותנו את הראיות שבה הקדוש ברוך הוא מנהל אותנו בתקופה הזאת. נכון, יש בזה הרבה צער, יש בזה הרבה כאב, אבל דווקא השכינה שורה מעל מראשותיו של חולה, מפני שהבעלות שלו על המציאות מתרופפת, ואז הוא פתוח לקבל את ההערה של השכינה. רבנו הרב צבי יהודה היה חולה, כשבישרו לו שהוא כבר מבריא ויכול לחזור הביתה, הוא פרץ בבכי. הרופא לא הבין, חשב שהוא לא שמע טוב, הגביר את קולו. והרב צבי יהודה שוב חזר ובכה. הוא שאל אותו, מה קרה? הוא אמר לו, כתוב, שכינה מעל מראשותיו של חולה, ואתה אמרת לי שנסתלקה שכינה ממני. אנחנו כמובן התפללנו שלא על ידי איסורים ולא חולאים רעים. אנחנו לא מבקשים חולי, חס ושלום. אבל במצב הזה של הראיות, יש גם סדקים, כמו בסכך, שמאפשרים לנו לראות את השמיים. מאפשרים לנו להיות דבוקים בהשם יתברך. אנחנו רוצים שזה לא יהיה חס וחלילה מתוך מחלה, אלא מתוך חולת אהבה, שזה נאמר על הסוכה, וימינות איך בקני. עם ישראל הוא חולה אהבה שיוצא לצל כנפיו של השם יתברך בחג הסוכות, ואנחנו מקווים שזה יהיה הראיות שלנו, ושזה ירפא את כל מחלותינו. וכשמדברים על ארבעת המינים, מדברים הרבה על אחדות, במיוחד בימים אלו מורגש שזה משהו שחסר לנו. האחדות בוודאי חסרה לנו בימינו, אבל זה קצת שטחי לעסוק רק בזה. האמת היא שאנחנו בבעיות רבות, אבל יש שתיים בולטות. מצד אחד בעיית האחדות, ומצד שני הבעיה שיש לנו התפוררות של היהדות של המדינה. ואנחנו נמצאים בתווך בין שני כאבים מאוד גדולים. כולם מדברים על כך שיש ארבעה מינים ואחדות ביניהם. אבל בל נשכח שהאתרוג הוא עם טעם וריח, והערבה היא בלי טעם וריח. כלומר, חז"ל לא אומרים תיקחו את כל המינים מאותו מין. התורה אומרת, יש אתרוג, יש ערבה. לא אומרים לך, קח ארבעה אתרוגים. ודאי לא ארבעה ערבות. אנחנו צריכים לדעת את ההבדל בין מי שיש בו טעם וריח למי שאין בו טעם וריח. מי ש... אחוז בדבקות בהשם יתברך ומי שמפורר את זה. לצערנו אנחנו חווים היום התפוררות גדולה. הרפורמיות משתלטת גם בתוך הכנסת, גם בצדה הציבורי, ומפוררת, מתקשרת לרעים שבאויבינו, ואנחנו בסכנה לא פשוטה. יש הרבה מעשים של הכירה של היהדות של המדינה. השבת איך נראית, מתווה הכותל, חס וחלילה הגיור, רוב רבני ישראל אומרים דבר אחד, האתרוגים אומרים דבר אחד, ופתאום באות ערבות ורוצות לעשות ההפך. ומה עם האחדות? בוודאי שאנחנו רוצים אחדות. כל עם ישראל, גם כל הרפורמים, כולם אהובים, כולם אחים. אבל לא כולם צודקים. ואנחנו בבעיה כפולה. האחת זה שכל ערבה חושבת שהיא אתרוג, והשנייה זה שזה גורם קרעים, לא בגלל שאנחנו לא רוצים ולא אוהבים את כל ישראל. זה האשמה לא צודקת. אנחנו באמת אוהבים את כל ישראל ורוצים שותפות עם כולם. יש לנו רק שאלה אחת. האם מי שאין בו טעם וריח הוא זה שצריך להטיל את החוסר טעם וריח הזה על כל האומה ולהשפיל אותה, להקמיש את כל החיות שלה כמו הערבה שכתוב שהיא אחד מחסרונותיה זה שהיא נובלת הכי מהר מפני שאין בה חיות עמוקה. ולעומת זאת האתרוגים, הם עומדים משנה לשנה, הם מלאי חיות נצחית. ואנחנו צריכים להבדיל בין החולשות
לבין האור האלוקי ששורה בתוכנו. ובכל זאת, יותר עמוק מכל החילוקים הבחיריים, בוודאי שמצד הסגולה הפנימית, כל מי שהוא בן ישראל, הוא אוהב עלינו עד עומקה של הנשמה. כולם אחים, כולם אהובים, כולם קדושים מצד סגולתם. ומצד הבחירה יש הבדל עצום בין זה לזה, ואנחנו צריכים גם אחדות וגם לשמור על הקדושה ועל הדבקות האלוקית שלנו כאומה, כמדינה. לסיום הרב, אנחנו מכירים את האירועים המיוחדים אצלכם בישיבה בחג, אירועים של שמחה גדולה. איך באמת צריך לראות את העניין הזה של ושמחת בחגיך בחג הזה? השמחה היא אמונה. אם אדם מאמין שכשהוא יוצא לסוכה, הוא באמת בצל כנפיו של הקדוש ברוך הוא, יש שמחה גדולה מזה. יש משהו, איזו בשורה יותר טובה שאפשר לבשר לאדם מאמין, מאשר להיות בצל כנפיו של הקדוש ברוך הוא. כל מצווה היא לעשות צוותא וחיבור להשם יתברך. אנחנו רואים אשר קידשנו במצוותיו, אומר האדמו"ר הזקן, מה פירוש אשר קידשנו? כמו שהחתן מקדש את הכלה ואומר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, כך כל מצווה זה טבעת קידושין שהקדוש ברוך הוא מקדש את ישראל. וכשאדם מאמין ויודע את הערך האמיתי של מהי מצווה, השמחה באה מאליה. היא פורצת כל גבולות, היא ממיסה את כל החילוקים שלנו, את כל הגדרים שלנו, את כל הקטנוניות שלנו. היא מביאה אותנו לדבוק במשהו מעל כל הגבולות, באור האינסופי האלוקי. ולכן זה הימים שיותר מכל יום אחר בשנה, שגם אז אומרים שמחה. אבי מורי עליו השלום היה אומר, מי הוא יהודי? הוא אומר, יהודי זה אחד שבתשעה באב חצי יום יושב על הקרקע ובוכה על בניין ירושלים. אבל איך הוא מתחיל את היום? הודו להשם קראו בשמו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל לילותיו, התעללו, ישמח להם מבקשה שם, כך הוא מתחיל את תשעה באב. ואם זה תשעה באב, אז הימים האלה, שהם כולם שמחה עצומה של דבקות אלוקית, אנחנו כאן נמסים ובאמת דבקים בהשם יתברך, אשרנו מטוב חלקנו ומנעים גורלנו. חג שמח לכל בית ישראל. הרב יהושע שפירא, ראש ישיבת רמת גן, תודה רבה וחג שמח. תודה רבה יוני. חג שמח.